אנחנו זוכים ברגעים אלו, בעינינו הבשריות, לחזות ולראות את רבינו הגדול, בשביל מה הטריח את עצמו מורון. רבינו שכל רגע בשבילו זה מושגים של נצח. להנהלת ועובדי רשת שובו, חזקו ואימצו, המשיכו במלאכת הקודש בכל עוז. רואה חברו תובע בנער ואין מוחה, זו שנאת חינם בלי מצוות. אומר הדבר הכי נורא שרואים יהודי קורס, יהודי לא מקיים תורה, ובידי להציל אותו ואני לא עושה מה שאני יכול. אומר מבואר בזויר שישראל מתפללים בציבור ומסיימים ברכת מחיי מתים, קרוס קאי, יש קרוס שמכריז. בא מלאך ומביא את דמות יוקנו של האיש הזה שמפליג הזוהר בגודל השבח ויקר ושכרו הרבה מאוד. וכל תלמיד ותלמידה שיבנו בית של יראת שמיים, זו הזכות שלכם לדורי דורות. ובעולם האמת, מתלמיד אחד כזה יכולים לקדם את פניכם עשרות ומאות צאצאים ואנשים שנגררו אחריו. נזכה להמשיך כעת במעמד סיום מסכת סוקה, בבקשה. תנו רבנן, מעשה במירים ובלבים. שער המשמרות, דבר גנאי ובזיון. הגמרא מביאה שתי לשונות, שתי תירוצים, למה הדבר קרה. נקרא את זה, נעשה את הסיום ונבין. מודיעים, אנחנו לפניך אדוני אלוהים ולאבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות. אנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה, הם משכימים לדברים בטלים. אנו המילים והם המילים, אנו מקבלים שכר, הם אינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לכל העולם הבא והם רצים לבר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תרדם לבר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו מהם ואני אפתח. שתברי תוארו שתצליחו הלאה לקרב רחוקים, שולם שולם לרוחק ולקורב, כמו שרבי הגמרא למדה שכתוב רוחק לפני קורב, סימן של זכות עצומה. תזכו הלאה להגדיל תוארו לאדיר. שפרשת השבוע שמתחיל מהיום, פרשת בשלח, שקוראים בעמיד ואיש ועמיד אונון, עם השליחים, עמיד ואיש, האויל לכפניים אך נשרו אל אולי מסלילו, ואוילו מארז ירדים אל הלילה, ו... מסגרת המחנכים של שיבי הם מאירים את הלילה לילדי ישראל, וגם עמיד אונון רואים בקרוב ולראות לא אלפים, לא רבבות, מאות אלפים של ילדי ישראל שהתקרבו לדעת, והם יהיו ממשיכי המסר, והם יהיו לפנינו ויובילו אותנו מרצה השם ביחד מכל קצווי תבל לקבל פני משיח צדקנו במשמחה ומרוב יומנו, אומן ואומן בטוח. תודות מקרב לב לכולכם, לצוות עובדי ההוראה של שובו מכל הארץ שהגיעו לערב הזה, מכל ליבי, בזכות מה שאתם עושים לילדים של הקדוש ברוך הוא, שיהיה לכם הרבה הרבה נחת מילדים שלכם, ושתזכו להמשיך להגדיל תורה ולהאדירה. תודה. מוריי ורבותיי, אני רוצה להגיד לכם שמהיום הראשון של בריאת העולם, היום קראנו, היום, בכל דור יש לו את הפרוי שלו, בכל דור ודור יש את השפרו ופורו של הדור, את נשים צדקניות, ושפרו ופורו יוכבד מיריום ותחיינו,
לא נכנעו לגזירות פרעה, ותחיינה את הילדים. הקדוש ברוך הוא נתן להם שכר, בו תיקיונה ובו תלוויה. Yeah, man, it's been so well.